מנוחס דף סמך. אנחנו מתחילים במשנה. יש תאונות הגשה ואין תאונות תנופה. יש מנחות שצריך להגיש אותם על המזבח ואין בהם דין תנופה. יש כאלה, הגשה הוא תנופה. תנופה ולא הגשה, לא תנופה ולא הגשה. ואילו תאונות הגשה ואין תאונות תנופה. אז המשנה מונה 10 מנחות. מנחת הסולת והמחבת והמרחשת והחלות והרקיקין. מנחת כהנים או מנחת כהן משיח, מנחת נוחים, מנחת נשים או מנחת חוטא. כל אלה תאונות הגשה בלי תנופה. רב שמעון אומר מנחת כהנים או מנחת כהן משיח אין בהם הגשה. למה? לפי שאין בהם קמיצה. וכל שאין בהם קמיצה, אין בהם הגשה, והגמרא תביא ברייתא מאיפה רב שמעון לומד את דבריו. אומר רב פופה, כל איכד אתנן, 10 תנן. אז גם פה רש"י מציין את שני הפירושים שהוא הביא בדף הקודם. פירוש ראשון, כל איכד אתנן כאן, כל המנחות האלה, צריכים להביא אותם, שאתה הופיע אותם חלות, 10 חלות. אם זה רקיקין, זה 10 רקיקין. ומה רב פופה בא ללמד? מהי קומה שמלון? להפוקה מלרבי שמעון דאמר. שאדם שאומר הרי עליי מלחת מאפי תנור יכול להביא מחצה חלות ומחצה רקיקין, יביא קומה שמלון שהטענה שלנו זה דלוק רב שמעון. אלא הוא סובר כולם אותו דבר, או 10 חלות או 10 רקיקין. פירוש שני רש"י פירש, כל אחד אתנן 10 תנן, הכוונה שהמשנה פה סופרת 10 מנחות. היינו דלוק רב שמעון, כי לפי רב שמעון הייתה צריכה לספור 11. כי יש אפשרות להביא 5 חלות ו5 רקיקין. טוב. מינו הנמילה, שכל המנחות האלה, תאונות הגשה ולא תנופה. דתונו רבונו, נקרא את הפסוק בפנים. שם בסדר הפסוקים בפרשת ויקרא. כתוב, ואם מנחת מרחשת קורבנך, סולת בשמן תעשה. והבאת את המנחה, אשר יישם מאלה לשם, והקריבה אל הכהן והגישה אל המזבח. פה למדנו את ההלכה של הגשה. והערים הכהן מן המנחת הזכרתה והקטיר המזבחה, אישר ריח ניחוח לשם. והנותרת יאכלו אהרון ובניו. אומרת הברייתא, אילו נאמר והבאת בדילוג, בלי המילים, את המנחה. והבאת אשר יישם מאלה לשם, והקריבה אל הכהן והגישה אל המזבח. הייתי אומר, אין לי שטעון הגשה, אלא קומץ בלבד. היינו את, סליחה, היינו את מה שאתה מקריב לשם. מנחה מיניים. מי אמר שצריכים להגיש את כל המנחה עוד לפני הקומץ? תלמוד לומר, מנחה, והבאת את המנחה. מנחת חוטא מיניים שגם היא צריכה הגשה. תלמוד לומר, את המנחה, העת בא לרבות מנחת חוטא. לכאורה לא צריך פסוק ודינו, נאמר הכה, סליחה, נאמר הווה, או נאמר הכה מנחת חובה, ונאמר להביא מנחת נדבה. מה מנחת נדבה קראנו עכשיו שתאונה הגשה? אף מנחת חוטא, נאמר תאונה הגשה נלמד אחד מהשני. אז אתה דוחה. מה למנחת נדבה שכן תאונה שמן ולבונה? לכן היא צריכה הגשה, והמנחת חוטא, שלא תאונה שמן ולא לבונה. אולי לא צריכה הגשה, אני אענה לך, מנחת סוטה תוכיח, שלמרות שהיא לא תאונה שמן ולבונה, היא תאונה הגשה. מה למנחת סוטה, שכן תאונה תנופה? אז אני אחזור ואומר לך, מנחת נדבה תוכיח, שלמרות שהיא לא תאונה תנופה, תאונה הגשה. וחזר הדין לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה. הצד השווה שבהם, מי זה בהם? מנחת נדבה או מנחת סוטה. ששבו לקמיצה, שניהם צריכים לקמוץ אותם, ושבו להגשה. אף אני אביא מנחת חוטא ששווה להם לקמיצה, אז לכן גם תשווה להם להגשה. דוחה הגמרא ואומרת, לא, מה להצד השווה שבהם, שכן הוכשרו לבוא בעשיר כבעני? גם מנחת נדבה וגם מנחת סוטה, מביאים אותו דבר, גם עשיר וגם אני.
תאמר במנחת חוטא שלא הוכשרה לבוא בעשיר כבעני, אלא רק בעני. אז אי אפשר ללמוד אותה מהם, לכן תלמוד לומר את המנחה. עד כאן הדרשה של תנא קמא. רב שמעון פה לא בא לחלוק, לא בא להוסיף דרשות בפסוק. רב שמעון אומר, והבאת. מה זה והבאת? לרבות מנחת העומר להגשה. מי אמר שהבאת זה רמז למנחת העומר? וכן הוא אומר, והבאתם את עומר ראשית קצירכם אל הכהן. והמילה והיא קריבה, לרבות מנחת סוטה להגשה. למה היא קריבה זה מנחת סוטה? וכן הוא אומר, במנחת סוטה והקריב אותה אל המזבח. לכאורה למה צריך פסוק ודינו? ומה מנחת חוטא? שאינה תאונה תנופה תאונה הגשה, כפי שלמדנו למעלה, מנחת סוטה שתאונה תנופה אינו דין שתאונה הגשה? אני דוחה ואומר, לא, מה למנחת חוטא שכן בא חיטין? אני אענה לך, מנחת העומר תוכיח, שלמרות שהיא באה שעורים, היא צריכה הגשה. מה למנחת תומר שכן תאונה שמן ולבונה? מנחת חוטא תוכיח. וחזר הדין, לא ראי זה כראי זה, ולא ראי זה כראי זה. הצד השווה שבהן, ששבו לקמיצה ושבו להגשה. אף אני אביא מנחת סוטה, ששבתה להם לקמיצה. אז אני אבוא ואלמד, תשווה להם להגשה. ואני אתחל לך מה לצד השווה שבהן, שכן לא הורשרו לבוא כמח. גם העומר צריכה לבוא, למרות שהיא באה שעורים, היא באה סולת, מגרסה ומשמנה. תאמר מנחת סוטה שהוכשרה לבוא כמח? תלמוד לומר, לכן צריכים פסוק, והיא קריבה, זה רמז למנחת סוטה. רבי יהודה אומר, והבאת לרבות מנחת סוטה להגשה. לא מנחת העומר. וכן הוא אומר, והביא את קורבנה עליה. אבל מנחת העומר לא צריך הקרא. לא צריך לזה פסוק, מה היא טעמה? מדינה קטיה. ומה מנחת חוטא שאינה תאונה תנופה תאונה הגשה? מנחת העומר שתאונה תנופה אין לא דין שתאונה הגשה. ואם תפרוך מה למנחת חוטא שכן באה חיטין? מנחת סוטה תוכיח שלמרות שהיא באה עשורים תאונה הגשה. מה למנחת סוטה שכן באה לברר אבון דמזכר את אבוני? מנחת חוטא תוכיח שהיא לא באה לברר את האבון. וחזר הדין לא ראי זה כראי זה ולא ראי זה כראי זה. הצד השווה שבהן שבמנחת חוטא ומנחת סוטה שכן שבו לקמיצה ושבו להגשה. אף אני אביא מנחת העומר ששבתה להם לקמיצה, תשווה להם להגשה. זאת הסברה של רבי יהודה. ומה הפרחת? מה רבי שמעון יסבור שאפשר לפרוך? הרי פה אי אפשר להגיד בעני כבעשיר. אומרת הגמרא, רבי שמעון פריח אחי. מה לצד השווה שבהם שכן מצויים? אם הם קוראים, הם יכולים לקרות הרבה פעמים בשנה. אבל מנחת העומר היא רק פעם בשנה. ורבי יהודה סובר שזה לא פרחה עד רבה, המצוית פי, כמה שזה כל שנה, אבל הנחזינו את זה לא משכחת לכלל. טוב. או, אז מה רבי יהודה למד מיה והבאת? לרבות, מנחת סוטה. או אינו אומר והבאת, אלא למשהו אחר, שיהיה, אלא שיחיד מתנדב, ומביא מנחה אחרת חוץ מאלה שבעניין. שם בעניין למדנו מנחת מרחשת, מנחת מחוות, מנחת מאפת תנור שמחולקת לרקיקין וחלות, מנחת סולת, חמש מנחות. אולי זה בא לרבות עוד משהו, גם שיחיד יכול להתנדב מנחת צעורין כמו העומר. ודינו, ציבור מביא מנחה מן החיטין חובה, הוא גם מביא מן הצעורין חובה. אף יחיד שמביא מנחה מן החיטין נדבה, הייתי חושב שיביא מנחה מן הצעורין נדבה. תלמוד לומר אלה. איך כתוב? והבאת את המנחה אשר עשה מאלה. דווקא אלה לשם. אל נהיה לאלה. או אינו אומר אלה, אלא לאומר, הרי עליי מנחה שמביא חמישתן. אולי כוונת הפסוק לומר משהו אחר. אדם שאומר הרי עליי מנחה צריך להביא גם סולת, גם מטה מאפת תנו, גם מרחשת וגם חביתין. תלמוד לומר מאלה, רצה אחת מביא, רצה חמישתן מביא. רב שמעון אומר, את המנחה לרבות שאר מנחות, כגון מנחת נוכרים, מנחת נשים להגשה. יכול שאני מרבה אף שתי הלחם ולחם הפנים. תלמוד לומר מיעוט, מאלה ולא כולם צריכים הגשה. ומה ראית לרבות שאר מנחות ולהוציא שתי הלחם ולחם הפנים? תשובה, מרבה אני שאר מנחות שיש מהם לאישים. שנותנים מהם קומץ על האש,
הוא מוציא על אשתי הלחם ולחם מהפנים שאין מהם לאישים, וזה מה שהוא חולק במשנה על תנא קמא. שואלת הגמרא, אבל לא, מנחת נסכים כולה לאישים יכול יהיה תאונה הגשה. אומר רב שמעון, תמוד לומר והיא קריבה. דווקא את המנחת נדבה הוא יקריב, הוא יגיש. אבל מנחת נסכים לא צריכה הגשה. שואלת הגמרא, והוא הפיקתי והקריב, והוא הפיקתי את הפסוק והקריבה, את המילה הזאת, לרבות מנחת סוטה. עונה לך רב שמעון, והקריב והקריבה. ההי המיותרת באה למעט מנחת נסכים. ומה ראית לרבות שאר מנחות ולהוציא מנחת נסכים? עונה לך רב שמעון, אומר רבי, אני שאר מנחות שבאות בגלל עצמה. הוא מוציא אני מנחת נסכים שאינה באה בגלל עצמה. שאתה אומר רב, הלא מנחת כהנים ומנחת כהן משיח, שהם כן באות בגלל עצמם, יכול יהיו תאונות הגשה. אומר רב שמעון, תמוד לומר, והיא גישה, דווקא את הנדבה, הוא יגיש. שאתה אומר, זה לא מיותר, אם היא באה אלי לגופה שתאונה הגשה. נכון, אומר לך רב שמעון, והגיש והגישה. ההיא המיותרת באה למעט מנחת כהנים ומנחת כהן משיח. ומה ראית לרבות שאר מנחות ולהוציא מנחת כהנים ומנחת כהן משיח? ופה רב שמעון אומר את הטעם המסכם. מרבה אני שאר מנחות שיש מהם לאישים, וגם באות בגלל עצמה, וגם ויש מהן שיריים לכהנים. ומוציא אני שתי הלכת. ולחם הפנים שאין מהם לאישים, ואני מוציא את מנחת נסכים שאינה באה בגלל עצמה, ואני מוציא מנחת כהנים ומנחת כהן משיח שאין מהם לכהנים. ממשיך הפסוק מיד אחר כך ואומר, והרים הכהן מן המנחה את הזכר התא. מה זה והרים? יכול בכלי, תמוד לומר והרים ממנו בקומצו. מה הרמה אמורה להלן בקומצו? היינו ביד, אף הרמה אמורה כאן, כוונה בקומצו ביד ולא בכלי. עד כאן דף סמך.